מה אם בעוד חצי שנה היית קם בבוקר, מסתכל למטה ורואה שיש לך 6 קוביות בולטות בבטן? אם היית רוצה דבר כזה, אני יודע שהיית רוצה את זה כבר אתמול, אבל אם היית רוצה דבר כזה בעוד חצי שנה בשבילך, תשאר בסרטון הזה, כי אני חיים כהן, הולך לעזור לך להשיג את זה. אז מי שצופה בי כבר בערוץ, יודע שיש כמה כללים ועקרונות שחייבים בשביל להוריד את השומן הבטני ולהשיג קוביות בבטן. ואנחנו לדבר בסרטון הזה על איך באמת משיגים 6 קוביות בבטן. עכשיו, הדבר הראשון שצריך לזכור זה, אפילו לפני זה, אם זה משהו שמעניין אותך, אל תפספס אפילו שנייה אחת מהסרטון הזה, אוקיי? כל נקודה חשובה בפני עצמה. וכשאתה מחבר את כל הנקודות האלו, אתה מקבל את כל הערך של איך להשיג 6 קוביות בבטן. הדבר הראשון להבין שהאם זה יהיה 6 או 4 או 4.5 או 8 קוביות בבטן, זה באמת תלוי באמא ואבא, אוקיי? בגנטיקה שלך, באיך השריר שלך בנוי בפני עצמו. זה לא קשור למשהו שאתה יכול לשנות דרך אימון מסוים או תרגיל מסוים. בסופו של דבר, אחרי שהורדת את השכבת שומן שנמצאת מעל לבטן שלך, מסתתרים שם הקוביות. מסתתרות הקוביות שלך. ובמילים אחרות, הקוביות מסתתרות שם. ומה שמסתתר שם זה מה שיש. יכול להיות שיש שם 4, יכול להיות שם 6, יכול להיות שם 5, יכול להיות 8, יכול להיות אחת טיפה עקומה ובקושי רואים אותה. מה שזה, זה זה. תהנה מזה, זה מה שיש לך. אתה לא יכול לשנות את הצורה או את הכמות של הקוביות. בסופו של דבר, גם לבן אדם הכי שמן בעולם יש קוביות בבטן. זה מה שנקרא, זו המציאות. יש לו קוביות, פשוט לא רואים אותן בגלל השומן. אז גם לך יש את הקוביות, והנקודות הבאות הולכות להראות לך איך אתה בעצם חושף אותם. הדבר השני שאתה רוצה לזכור, אחרי שכבר הבנת שזו הגנטיקה שלך, שכמות הקלוריות שאתה אוכל, זה בעצם האוכל שאתה אוכל, הכמות זה מה שעושה את ההבדל האם אתה תראה את הקוביות או לא תראה אותן בחיים. ובמילים אחרות, הקלוריות שאתה מכניס לגוף שלך, יש להן חשיבות. עכשיו, לא נדבר בסרטון הזה על האיכות של הקלוריות, מאיפה הן צריכות להגיע, נדבר על הכמות. ובמילים אחרות, הכמות שאתה מכניס צריכה להיות פחות מהכמות שהגוף שלך צריך. זאת אומרת, אם עכשיו אני עומד כאן ואני צריך לאכול X, שנקרא לזה 2,000 קלוריות, בשביל להישאר בדיוק איך שאני נראה היום, אותו המשקל, אוקיי? ואני צריך בשביל זה 2,000 קלוריות. זאת אומרת שאם אני רוצה לרדת באחוזי השומן או לרדת במשקל ולהשטיח את הבטן, אני אצטרך להחסיר מהמספר הזה כמות קלוריות מסוימת כדי להתחיל לרדת במשקל. אז אנחנו יודעים שבחיתוף מה שמומלץ זה בערך 500 קלוריות, תלוי מה המשקל שלך. זאת אומרת שאני ארד ל-1,500 קלוריות. זה סתם מספרים היפותטיים, זה לא המספרים שלי, זה לא המספרים שלך, זה אפילו לא מספרים של רוב האוכלוסייה, אבל זה מצב היפותטי. זאת אומרת שאני צריך להוריד 500 קלוריות ממה שבעצם משאיר אותי על המשקל הרגיל שלי. זאת אומרת שאתה ואת צריכים בעצם להוריד 500 קלוריות מהמאזן הניטרלי, אוקיי? זה המאזן הניטרלי שלנו. אם אני לא אעשה את זה, אני בחיים לא אהיה במשקל. זה למה? מספיק שהיום אכלת משהו אחד שלא היה בתפריט שלך, או משהו אחד שהיה בו 600 קלוריות או 500 קלוריות, ובוא נגיד וכיוונת לזה, ועכשיו הוספת איזו ארוחה שלא הייתה אמורה להיות שמה, ונגיד היא הייתה עכשיו 600 קלוריות, זה אומר שעכשיו אתה ב-2,100. ובאותו היום בעצם, לא משנה כמה אתה רוצה או כמה מוטיבציה יש לך או כמה אתה רציני, באותו היום בעצם עצרת את הירידה במשקל שלך בגלל שהגעת עכשיו ל-2,100 קלוריות. עכשיו, יום אחד לא משפיע על כלום, אבל אם זה קורה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אין לך סיכוי לרדת במשקל. זאת אומרת, שים לב לכמות הקלוריות שאתה מכניס ביום יום שלך. זה הבסיס לקוביות בבטן. אוקיי? הדבר השני שאנחנו רוצים לשים לב אליו, השלישי שאנחנו רוצים לשים לב אליו, זה שאתה מוציא יותר אנרגיה מאשר שאתה מכניס. אז דיברנו על זה דרך קלוריות, זה גם יכול להיות דרך אירובי, זאת אומרת להוסיף יותר פעילות אירובית, יותר הליכה, ריצה. אתם כבר יודעים כולכם שצופים בי שריצה אני לא ממליץ עליה, זה אפשר לראות בסרטונים אחרים,
אבל להוסיף יותר פעילות אירובית, יותר לזוז, במיוחד אם אתה עובד בעבודה שהיא משרדית, שאתה כל היום יושב והגוף שלך לא זז ולא פעיל, אתה שורף הרבה פחות קלוריות, הרבה פחות אנרגיה, והגוף שלך הרבה פחות יעיל בלשרוף שומן. תתחיל לזוז, מצידי קונג פו, זומבה, תתחיל פשוט לזוז. וזה יכול להיות, אמרנו, לאכול פחות, אוקיי? פחות קלוריות, לא להרעיב את עצמך, אוקיי? לא להרעיב את עצמך, אלא לאכול פחות קלוריות. וזה אומר שאני בעצם הוספתי פה או יותר פעילות, או אוכל פחות, או את שניהם, או את שניהם ביחד, אוקיי? וכמובן, אני רוצה להוסיף אימונים, אימוני כוח. עכשיו רוב האנשים חושבים שהם צריכים עכשיו להשקיע שעות בחדר כושר, הם צריכים עכשיו לבנות את תוכנית האימונים הכי טובה שיש, הם צריכים עכשיו לשלם מלא כסף למאמני כושר בשביל להתאמן בחדר כושר. לא. לא חובה, אבל הרבה מאוד מתאמנים שלעולם לא נגעו ולא דרכו את כף רגלם בחדר כושר. אבל אתה כן צריך אימונים שהם כוח, אימונים שמפעילים את השרירים שלך, את היד הקדמית, את החזה, את הגב, את הבטן, את הרגליים, אוקיי? את הכתפיים, את כל השרירים, כי זה בעצם עוזר לגוף לשרוף יותר קלוריות. ואמרנו שאם אני שורף יותר קלוריות מאשר שאני מכניס, אז הגוף שלי יכול לרדת באחוזי השומן במשקל ולהגיע ל-6 קוביות בבטן. הדבר הרביעי לסרטון הזה זה הפעלת שרירי הבטן מתוך כוח. Okay, יש הרבה אנשים שהולכים לחדר כושר, עושים איזה אימון בטן אחד, שורף להם בבטן, הם שמחים, הולכים הביתה, לא מבינים למה השכבת שומן עדיין נשארת. לא מספיק להפעיל את שרירי הבטן בתרגילי בטן כאלה, אוקיי? Okay? אם עדיין לא ראית, אז לך עכשיו ותצא בסרטון שלי שקוראים לו רוצים קוביות, תעבדו נכון, או ככה תשטיח את הבטן שלך. שני סרטונים שחובה לראות אצלי. ההפעלה שרירי הבטן מתוך כוח זה אומר שאני מפעיל את השרירי בטן לסיבים שהם פחות הסיבולת, פחות סיבים אדומים, ויותר להפעיל את זה ברמה של כוח. מספיק עשינו כל הבתי ספר כאלה, 200 כאלו בצבא, 200 זה לא עושה כלום, אוקיי? צריך להפעיל את השרירי הבטן מתוך כוח. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל תרגילי הבטן הם אפקטיביים. תרגילי בטן שהם אפקטיביים, שממש מפעילים את כל סיבי השריר בו זמנית, וכל תרגיל וכל סט זה ממש מפעיל אותם, לא מרגיש, לא להרגיש שורף, אלא זה מפעיל אותם. אתה יכול להרגיש את הקיבוץ של זה, אתה יכול להרגיש את הבטן תפוסה יום אחרי, וזה תרגילים שמפעילים באמת את כל השרירים. זה מה שאני גם מראה בקורס שלי. יש לי קורס לתרגילי בטן, אנחנו עושים שם קורס של 4 חודשים, יש שם את כל תרגילי הבטן האפקטיביים, ממש להפעיל את כל הבטן מ-360 מעלות, מימינה, מהלכסונים, מלמטה, מלמעלה, ולצאת בעצם שכל תרגיל שאתה עושה, האפקט שלו הוא הרבה יותר גדול. אבל בו זמנית זה אומר שזה גם אתם זוכרים את האימוני כוח שאמרנו, אז האימוני כוח עצמם, הם כוללים תרגילים שאני מפעיל את השרירים בבטן. זאת אומרת, אם אני עושה סקווט, אז אוטומטית הבטן עובדת שם בתור כוח כדי לייצב אותי. אם אני עושה עכשיו חתירה, אם אני עושה עכשיו מתח, הבטן עובדת שם. זאת אומרת, גם אימוני כוח צריכים להיות אימונים שהם אפקטיביים. לא מספיק ללכת לחדר כושר ולעבוד עם התוכנית שהמאמן בנה לך בעיניים עצומות כשהוא מסתכל בעין אחת על האיש שעושה סקווטים. לא מספיק. צריך שהתוכנית תהיה אפקטיבית ברמה שגם הבטן שלך עובדת שם. ואז לא רק שאתה עובד על הבטן באופן מבודד רק על הבטן, אלא אתה עובד על הבטן בזמן כל האימון שלך, ומן הסתם אתה עושה יותר לבטן, או עושה יותר, עושה יותר, עושה יותר, הבטן שלך הרבה יותר תתחזק, וככה קוביות יוכלו להיוונות טוב יותר. דבר נוסף זה לאמן את הבטן 3-4 פעמים בשבוע. זאת אומרת, רוב האוכלוסייה הבטן שלה היא מאוד חלשה. רוב האוכלוסייה הבטן שלה היא מאוד מאוד חלשה, מהסיבה הפשוטה שהיום אנחנו ב-2017, אנחנו יושבים רוב הזמן, ובאופן אוטומטי, איך שאתה יושב, שרירי הבטן שלך מרפים. מה זה אומר מרפים? הוא אומר שהם לא עובדים. אם הם לא עובדים, אין שם זרימה דם. אם אתה כבר צופה בערוץ הרבה זמן, אתה יודע שאם אין זרימה דם בבטן, לא יכולה להיות שריפת שומן בבטן.
וזה אומר שאם לא יכולה להיות שריפת שומן בבטן, לא יכולה להיות זרימת דם בבטן, השכבת שומן בבטן שלך תישאר איתך עד גיל 50, וייקח לך באמת שנים להוריד אותה. אז שים לב שכשאתה מבצע אימונים לבטן, אתה עושה את זה לפחות 3-4 פעמים בשבוע. רצוי שיהיה איזה יום אחד ביניהם, כי אם אתה באמת עושה תרגילי בטן שהם אפקטיביים, שבאמת שורפים את השומן, שעובדים מכל הסיבים ביחד, אז אתה לא תוכל לעשות שני אימונים ברצף, יום אחרי יום, אם אתה באמת עושה משהו שהוא אפקטיבי. אם זה משהו שחשוב לך באמת לקום בעוד חצי שנה עם קוביות בבטן, ואפילו פחות מזה, כי כשאתה תתחיל לבצע את הדברים האלו, אתה תראה את ההבדל ממש תוך כמה שבועות. אז קודם כל תפעיל את כל מה שאמרתי פה, תתחיל ליישם אולי אפילו שני דברים רק, אולי לאט לאט, שלושה דברים, ארבעה דברים, אחד, משהו, תתחיל ליישם, ואתה כבר תראה את ההבדל, אוקיי? אם אתה רוצה אפילו רמה אחרת מעל, אז תירשם לתוכנית שלי, יש לנו תוכנית שאחת הפופולריות ביותר, ממש רוב הצופים שלי כבר רשומים אליה, זה נקרא פרוטוקול 8, זו שיטה להורדת אחוזי שומן, עד 4% שומן בפחות מ-60 יום. היא מתאימה לאנשים שלא עכשיו רוצים דיאטה מטורפת ואין להם הרבה מאוד זמן, אז אם אין לך הרבה מאוד זמן, אתה רוצה משהו שהוא זריז ומהיר ועובד, והוא ממש מסדר לך את התזונה בצורה כזאת שזה מתחבר לאורך החיים שלך ולא הופך את אורך החיים שלך לעכשיו משעמם או מלא ריצות או להרעיף את עצמך, אז זה משהו שממש יכול להתאים לך אם אתה מחפש להוריד אחוזי שומן. אנחנו גם מתקרבים לקיץ, אז זה ממש ממש יעזור לך. אז אני אשים לך לינק, אתה יכול להירשם לשם עכשיו, וזה ממש מחיר מאוד משתלם, והתמורה שאתה תקבל מזה היא פשוט ענקית. יש לנו כל כך הרבה צופים שכבר לקחו אותה ולא מפסיקים לשלוח לי את התמונות שלהם בעקבות האחוזי שומן שנפלו להם מהתוכנית הזאת. אבל בגדול, גם אם אתה לא נשם, יש לך את הדברים האלו, תלך תיישם אותם ואתה פשוט תראה הבדל. כי הקוביות בבטן זה לא איזה משהו עכשיו שאתה צריך להתאכזב או לאבד מוטיבציה. כל מה שחסר לך פשוט זה הידע הנכון, זה הכלים הנכונים והמידע התכלס שיעזור לך להגיע לשם. וכשאתה עושה את זה, אמנם יש קשיים, אמנם זה לא תמיד קל, אבל כשאתה עושה את זה בצורה שעובדת, אז הקוביות פשוט מופיעות מעצמם. זה פשוט, אמנם לא קל, אבל זה פשוט, אז תעשה את זה, כי עוד חצי שנה מהיום אתה כאן קוביות בבטן, ואם לא, אתה כאן עם אותם דברים שיש לך היום, אז פשוט תעשה את זה. בהצלחה, הייתי חיים כהן, בהצלחה לך ולקוביות שלך, גם את, זה גם תקף לנשים, אז לא לכעוס עליי, זה גם תקף לנשים, פשוט נוח לדבר, רוב הקהל שלי הוא גברים, ובהצלחה לכל מי שירשם היום לפרוטוקול 8, זה פשוט ישנה לכם את כל אחוזי השומן, ככה, בהצלחה לכולם, נתראה בסרטונים הבאים, חיים כהן, להתראות יום בוס.